אחד מהאייפונים שאני מחזיק כאן הוא האייפון 4S החדש. כמו שאתם רואים, אין שום דרך לדעת איזה מהם, מפני שאפל שמרה על העיצוב של הדגם הקודם, וכל השיפורים הם מתחת למכסה המנוע. הנה המפרט לפניכם. אז סיכמנו כבר שהאייפון 4S זהה מבחינה עיצובית לאייפון 4. מאכזב או לא, זה מה שיש. הוא שוקל 3 גרם יותר, ובסך הכל 140 גרם, והעובי נשאר 9.3 מילימטר. מכאן ואילך, הכל כמעט אותו דבר כמו באייפון 4 הקודם. מימין יש זוג לחצני עוצמה, ומתג לנעילת אוריינטציית המסך או להשתקה. בחלק העליון יש את לחצן ההפעלה וכיבוי ושקע האוזניות. מימין מגירת המיקרוסים, ובתחתית יש שקע נתונים וטעינה וזוג רמקולים. המסך פשוט נפלא, עם צפיפות פיקסלים מדהימה שגורמת לחדות יוצאת דופן, בהירות גבוהה וצבעים ריאליסטיים, אם כי פחות מושכים לעומת מסכי AMOLED. מערכת הפעלה iOS 5 זמינה גם לדגמים אחרים של אפל, ולכן לא נתעכב עליה. נזכיר רק את וילון ההתראות המחודש, שמספק תצוגה מהירה להתראות, מיילים ועדכונים, את אפליקציית ההודעות החדשה ואת הסינכרון לשרתי iCloud, שבין היתר מסנכרנים את התמונות שצילמנו עם האייפד. מבחינת ביצועים כמעט ולא מבחינים הבדל בשימוש יומיומי ביחס לאייפון הקודם, אבל כשפותחים אפליקציות כבדות, כמו Waze למשל, אפשר לראות שהוא נפתח מהר יותר. באופן כללי המכשיר טס. המצלמה כאן היא ברזולוציית 8 מגה פיקסל, והיא גם מאפשרת צילום וידאו באיכות Full HD. בזה אפל מיישרת קו עם המתחרים. האיכות של התמונות מעולה, אם כי לא בהבדל משמעותי ביחס לאייפון הקודם, והשיפור המהותי ביותר לדעתנו הוא במהירות. תראו באיזה קצב אפשר ללכוד כאן תמונות. והנה דוגמה לצילום הוידאו, שגם הוא מרשים מאוד. הגלישה משובחת בזכות המעבד המהיר, המסך החד והגלילה החלקלקה, אם כי לטעמנו המסך קצת קטן ביחס לסטנדרטים של היום. התכונה הייחודית ביותר באפל 4S היא כמובן סירי, מערכת הפקודות הקוליות החכמה שאפל שילבה במכשיר הזה. אצלנו היא התגלתה כגימיק חביב, אפילו מפתיע לפעמים, אבל לא ממש שימושי לישראלים. והנה כמה הדגמות שימחישו לכם מה עובד ומה לא. בואו נשאל את סירי על מזג האוויר. What's the weather in Tel Aviv today? לוקח זמן. Here's the forecast for Tel Aviv-Yafo today. לא רע. What's on my schedule today? Okay, I found 3 appointments for today. עם סירי צריך לא רק לדבר אנגלית, אלא גם לדבר במבטא שהיא אוהבת. שימו לב לזה. Call offer. לקח לה זמן. Calling offer goal. וזה עובד. Mobile. מבחינת חיי סוללה אין הרבה חדש. בשימוש סטנדרטי הגענו לסוף היום עם משהו כמו 25% סוללה, מה שאומר שצריך להטעין את המכשיר מדי לילה. בשורה התחתונה, אייפון 4S הוא שיפור די מינורי ביחס לקודמו, ולא ממש מצדיק שדרוג אם אתם בעלי אייפון 4. אם אתם שוקלים להגר מאנדרואיד, המכשיר הזה עשוי להבהיר את סוד הקסם של אפל. הוא עובד מהר, באופן חלק לחלוטין, אמין ועם אפס תקלות. לפעמים זה כל מה שצריך.